13-11 לבלאס 17-15 רגע, הוא אוהב את היכול לעשות את זה, בוא נראה נגמר שום, הוא לא יכול לנצח אמיר בלאט מנצח על חודה של נקודה 17-16 זהו, תפסה לקליפה את היד, זהו, מכונה תקשיב, אבל זה בחור שעבר שנה מסוידת שנה שעבר התחיל מדהים בפולקלון קראת הרצועה וצריך חזר לעצמו אבל תראה, חכה, סימפון בתמונה לגמרי לגמרי וואו, שני ארבולים, לא? קליפ ווייט זה הפחות טובה שלו לא, אתה גם עייף, תשמע, אתה אחרי 15 כדורים רצוף תהיה את כל העמדה הזו קליפ ווייט סימפון בינתיים נותן את הגז ובורח הוא בדרך לנצח, ואנחנו נאכל את הכובע עם כל הכבוד, להעמיד סינכון, איזה תוכח 14, 8, 4 7 6 6 6 7 6 9 6 8 תחנה הבאה, זו הזווית של פניני אוהב, לא זו כן, אבל זה הכבוד תחנה הבאה הוא לא מסיק עדו, תרשום אבל זה כבר העיפות בא לזה 11-9 לג'וני, זו העמדה שלו, של פניני, קבל אופ, 1 קבל, קבל, איך אני לא טועה אופ, 2 14 גם בצד שני, אתה לא רואה כנראה אופ, 4 מכיר אמרתי לך או לא אמרתי לך זו המלאבה שלו 16 תתווכח איתי בחיים שלך, כלל, כלל. יש מלא זמן. שתיים לדייסון. הוא כבר עייף, אתה מבין? שלוש לדייסון. דייסון פתאום שש. עניין של ריכוז. שש. תראה את הילד. ארבע לדייסון. שש לדייסון. שוויון שש. דייסון סוגר את הפער ומגיע לתחנה האחרונה. שתי לזה יופי. שבע. נגמר, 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 נגמר. שוויון שמונה. ובסטר איתנו, אנחנו הולכים לגמר משולש. רגע, עליו לא אמרנו. תגיד. זה לא היה בתוכניות. הבן אדם רימה את כולם בסט הראשון. תסתכל מה זה. טוב, תם הטקס נראה לי. ברור לך שתם הטקס, כן? נגמר הטקס. על זה לא חשבת? לא. אם הוא מכניס את זה, כל זה. כדור אחרון הכי חשוב. לא, אני כבר הסיפור. התברר שזה גם הפינה שלו, לא של פניני. וואו. תשמע, גם ב-NBA הוא היה עולה לגמר. מספרים כאלה. טוב, בוא נתחיל את הרבע השני. מבטר על הניצח, מה אתה אומר? אפשר לבטר. תראה את הפוסט של פניני. חשוב עוד ההתחלה עכשיו של דמי בלאט. ההתחלה זה הדבר הכי חשוב כשאתה רואה את המספרים האלה של רפטר. קשת, יאללה, קשת. קשת, קשת, יופי. אחת בפנים. שלוש נקודות דמי בלאט בעמדה השנייה. אסור לו להחטיא עכשיו. שמונה! עשר נקודות בקליפה בשביל השניות. 11. 12. 14 נקודות בקליפה. שתה אחת ואין סיכוי. נגמר הסיכוי. נגמר. זהה מקרוב, תראה את הפרצוף, אתה רואה את הלחץ עליו. שלוש, שתיים, אחת, גו! הנה הוא מתחיל. אחת. לעודד, לעודד, שתיים. שלוש. חמש. על הגל. הנעל לא טובה שלו.
הוא האחרון יכול לפצות. למה הוא ממהר? יש מלא זמן, לא צריך למהר. שבע. תשע. עשר. 12 13 תן לי את זה איי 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 זה היה כדור הכי חשוב 14 15 16 נגמר הסיפור ואם מישהו יכול לעשות סקאוטינג אחורה כמה שנים לדעתי זה הסקור הכי גבוה שהיה בגמר תחרות שלושות אולסטאר בארץ ever. יפה, נתן הצגה בגמר. צריך לעבוד קשה בשביל החיתולים, אבל יש בונוס מהגביע, לא? בונוס מהגביע, הוא היה מוכן לשלם כסף כדי לזכות בגביע מול מפול ירושלים ומכבי תל אביב. עשה את זה כמו גדול. Congrats to Corey Webster, just won a three-point contest. How you feeling? I'm feeling good, man. You know, all the fans came out here to support everyone today. It's a great event, so now I'm just happy to get the win. You caught fire at the end. That's all it takes. I've been here before, but not in Israel. How you feel about the win again? You know, in the first round, I didn't really know what speed to go. You know, I ain't done it before. So, you know, by the second round, I was ready. I knew I had to knock down the shots, too. Congratulations, Corey. I appreciate it.